יש עלייה מדהיגה בתקווה, אתה יודע להסביר למה, איך זה קורה? למה אנשים לא עומדים במה שאומרים להם? במינימום של המינימום, מסכה לא שמים, מסתכל. כנס פה לשוק, תראה, כולם בלי מסכות. ואנשים לא שומרים על זה. שמור על המינימום, עוד מעט תסגרו את השכונה, ותאמין לי, שיסגרו. שיסגרו, חלק. איך במרכז העיר אנשים, אין שם נתונים כמו פה? מה ההבדל בין התקווה ללב תל אביב? אולי שם שומרים יותר, אח שלי. איך? למה? אולי שומרים יותר במסכות. אני לא הייתי שם שאני יכול להגיד לך, מה שכן פה בשכונה, לא שומרים מסכות. חלק, לקחו את זה המלצה, לא חוב. לא עושים להם דוחות, תעשה לכולם דוחות. אין הבדל מין, גזע, דת, אין. כל מי שבלי מסכה 200 שקל, תעשה לו 500 שקל. הוא מסכן לא רק את עצמו, גם אותנו. אותי, אותך ואת כולנו פה. מתחיל, אנשים נהיו שעננים ועושים צחוק מזה, ואני חושב שאם היו מקפידים, כמו שביקשו משרד הבריאות, לא היו מגיעים למצב הזה. איך אתה מסביר את זה שזה דווקא פה וביפו ובנווה שאנן אולי? אני אגיד לך למה, כי דרום תל אביב גרים הרבה סודנים ואלה, הם הולכים בלי מסכות, הם לא מקפידים מרחק, הם לא שומרים, לא, אי אפשר לדבר עם זה, הם לא מקפידים, אז זה תופעה שנוצר פה בתל אביב. אתה חושב, מה צריכים לעשות עכשיו? צריכים להחמיר. המצב יגיע למצב אחורנית. הגלגל יחזור אחורה, וזה מה שיהיה. והנה, מת לנו בחור צעיר אתמול. נכון?